ערב טוב חברים יקרים, כולם ב-20, התוכנית של עם ישראל. אין כאן מחכים, כל מה שאתם אומרים, כל מה שאתם שואלים, רוצים לדעת, אנחנו כאן כדי לענות וגם כדי לשמוע את מה שיש לכם לומר, הדברים החשובים באמת. כי מה שאומרים הפוליטיקאים, תסלח לי, אבל אנחנו עוד מעט ניגע בזה, אבל מה שאומרים הפוליטיקאים אולי פחות חשוב. כולם ב-20, מי שרוצה לשאול שאלות, את משה פייגלין, ערב טוב. לצידי, יושב ראש מפלגת זהות, ניגע גם אולי בשם, זהו מתי אנחנו ככה קצת יותר ניפתח. נזרום עם תוכנית חברתית חשובה לטעמי מאוד, ואני גם אשאל אותך על האורח שלנו אתמול כאן, אבל עוד מעט, רק נזכיר לכם חברים יקרים, אתם מוזמנים להגיב בדפי הפייסבוק של חדשות 0404, דף הפייסבוק של ערוץ 20, וגם אנחנו כמובן בשידור חי בטלוויזיה, בערוץ 20, הטלוויזיה של עם ישראל. משה פייגלין, שוב ערב טוב. ערב טוב בועז, ומזל טוב על השדרוג, תענוג לראות את ערוץ 20, איך אומרים? עולה כמה וכמה מדרגות. מדרגות, אנחנו בעיקר דואגים לדווח את האמת, לדווח את מה שעם ישראל רוצה לשמוע, בתנאי שהוא אמת כמובן. משה יקר, קודם כל סתם ככה בגדול, שואלים מה זה מפלגת זהות, למה השם זהות? אני ברור לי, אנחנו מכירים את התשובה, אבל אולי כדאי שעם ישראל ישמע ממך. תראה, יש היום משבר זהות בכל העולם, וגם במדינת ישראל. האדם הישראלי מחפש את זהותו, מחפש לשוב את זהותו, כל ענייננו הוא להתחבר לזהותנו הישראלית והיהודית, שהשם המלא הוא זהות תנועה ישראלית יהודית. הדבר החשוב ביותר לאדם הוא הזהות שלו. הזהות הזו נלקחת ממנו, ובמיוחד, אתה יודע, תהליך אוסלו. הרבה פעמים אני חושב על זה. הסכמי אוסלו, תהליך אוסלו, היה תהליך של מחיקת זהותה היהודית של מדינת ישראל. אתה יודע מי אמר את זה במפורש? זה פשוט מדהים. דוקטור רון פונדק, האדריכל של הסכמי אוסלו, אמר את זה במפורש. ההסכמים הללו לא נועדו להביא שלום, הם נועדו לייצר ישראליזציה של המדינה במקום יהוד שלה. כלומר, בעצם יש כאן מאבק, המאבק האמיתי הוא הרבה יותר שורשי ועמוק מהמאבק הטריטוריאלי או הביטחוני. זה מאבק על השאלה מי אנחנו. יש עוד מאבק, אתה יודע, כותבת לנו רויטל ציון, אחדות פייגלין, אחדות, תתאחד עם הליכוד. אין שום בעיה. אתה אומר, כמו הארנבת שצריכה להשפיע על האריה מבפנים. אז משמע של רויטל. אתה שואל משמע של הגברת, אנחנו כבר פה עוברים את התגובות בכמויות, אבל רויטל ציון כתבה את זה. רויטל יקרה. אני הייתי בליכוד הרבה מאוד שנים, מתוך כוונה מוצהרת, להגיע להנהגתו על מנת שהרכבת הדוהרת שוב אל אותם כיוונים של התנתקות, של אוסלו, של מסירת חברון, של חורבן עמונה, עוד מעט נתיב האבות לא עלינו, את הרכבת הזו לעצור ולהתחיל לכוון לכיוון אחר. אחרי שחסמנו את כל הכבישים, זו הוצאנו וניסינו לעצור את אוסלו, הגיע הזמן לתהליך מכיוון אחר, לראש אחר לחלוטין. ברגע שהתברר לי שהדרך להנהגת הליכוד בכל מקרה חסומה בפניי ותהיה חסומה בפניי גם בעתיד, באותו רגע חייב הייתי לבחור בין הקריירה האישית שלי, ואז את היית מרוצה, יש לי תפייגים בליכוד, לבין אני מניח שישאלו אותך עוד הרבה בנושא הזה, אבל אליעד אשר שואל אותך, אני מניח שהולך להיות ברשימה מועמד מפתיע, תוכל לגלות לנו אולי מי? בזהות? קודם כל אליעד צודק, ואני לא יכול לגלות מי. אבל כמה מפתיע אולי ככה חם, קר, משהו? לא. מעניין, מישהו מהליכוד? מישהו מה... אתה יושב עם עיתונאי, אתה... רבקה ריקי לוי שואלת... נשאיר את הדברים כרגע. רבקה ריקי לוי שואלת, אני רוצה לדעת למה אתה מבזה את נתניהו. רבקה, למה אתה אומר דבר כזה? היא שואלת. איפה אני... היא שואלת למה אתה מבזה את נתניהו. אתה יודע שאני היחיד שמקפיד לקרוא לו בשמו ולא בכינויו? אני מאוד מכבד את נתניהו. על מה זה מתבסס? אין לי מושג מאיפה היא מביאה את זה, אני לא מבין. רבקה, אולי תאתגרי אותנו, תשאלי אותנו. תתני רפרנס. בהצלחה גדולה כותבים לך סוף סוף איש אמת, שלא נכנע למנטליות של אוסלו. שיראל כותבת לך. אז תודה רבה שיראל. רק מי שבאמת נאבק באוסלו, ושמר את עצמו כל השנים מאז אוסלו, מחוץ למונחים של אוסלו, שמעולם לא אמר פלסטינים, מדינה פלסטינית, שטחי A, B ו-C, נשאר נאמן לארצנו, נאמנות מלאה, יכול עכשיו לבוא עם פתרון איך יוצאים מהביצה הזו. תודה רבה לך, שיראל. אני רוצה גם להפנות לצופים שלנו גם אולי שני הנושאים המרכזיים שאנחנו רוצים לדון כאן יחד איתך.
במקביל לשאלות ששואלים אותנו, כל הנושא של ההתחממות בדרום, גולשים וצופים יקרים, ערוץ 20, פייסבוק 0404, פייסבוק 20, כיצד כוחותינו צריכים לפעול מול כל נושא חדירות המחבלים, ראינו היום עוד אירוע קשה ומסוכן, מה אנחנו צריכים לעשות, מה כוחותינו צריכים לעשות, אני כבר אשאל גם אותך, וגם נושא נוסף של השקר הדמוגרפי, עסקנו בו במהדורת חדשות 20 לפני דקות, הנתונים המסולפים כבר ניגע גם בנושא הזה, אבל כיצד לדעתך, פייגלין היקר, צריכה הממשלה, מערכת הביטחון, האמת שכל פעם אומרים מערכת הביטחון, צה"ל, צריך לזכור שההוראות מגיעות מלמעלה. נכון. צה"ל הוא מבצע, נכון. זרוע הביצוע. אגב, אני לא הייתי מסיר אחריות לחלוטין מהגנרלים. יש להם אחריות. זאת אומרת, יש להם טווח מסוים לעשות. תשמע, כשנתניהו, מי שאומר שאני מבזה את נתניהו, כשנתניהו, לפי כל הפרסומים והעדויות, נתן פקודה להתחיל להכין מתקפה באיראן, הדרג המבצע, גם צה"ל וגם השב"כ, גם הרמטכ"ל וגם ראש המוסד, למעשה סירבו. כלומר, יש לנו היום צמרת של צה"ל, שהיא במקום למשוך קדימה ולתת את הביטחון העצמי לפוליטיקאים, לבצע כשצריך לבצע, עושים בדיוק את ההפך מזה. גם צה"ל הוא חלק מן הבעיה, לצערנו הרב. אנחנו כבר נחזור לזה, כי יהיו כאן שאלות בנושא הזה, אבל בינתיים אלירן שמעון שואל אותך, האם יש לך רעיון, כיצד אפשר לטפל בגנבות וכל הנושא של הפרוטקשן בנגב? תן לנו אני יודע כיצד לטפל. כשיש לך זהות, כשאתה יודע מי אתה גם מסוגל לזהות את האויב. מה שבטוח שאתה מכניס פה פוליטיקה, יופי, כל הזמן זהות. זה בדיוק העניין. אנחנו זורמים. תשמע, אני שאלתי את הרמטכ"ל במהלך צוק איתן בכנסת, שאלתי אותו, תגיד לי בבקשה מי האויב. תל אביב מופגזת כבר חודש וחצי, הוא לא ידע להגיד לי. חזרתי לשאלה הזאת בערוץ 13, בתוכנית בוקר של ערוץ 13, לפני תת-אלוף גיורא ענבר, תגיד לי מי האויב, החמאס או המנהרה? בן אדם אמר לי המנהרה. צמרת הצבא והמדינה בכלל איבדה את זהותה, לכן לא מסוגלת לזהות מי האויב, לכן גם לא מסוגלת לטפל בו, בין אם זה בנגב ובין אם זה בחדירת הגדר מעזה. איך אתה מתכוון לטפל במכפילי הכוח של השמאל, שואל אליעזר קרן? מכפילי הכוח, אני מניח שליטתו בבג"ץ וכו'. באמת הדבר הראשון שצריך לעשות, זה שהבג"ץ ייבחר על ידי הציבור הרחב ולא על ידי עצמו. הרי ראש המערכת, הפירמידה של אותם מכפילי כוח, בסופו של דבר זה הבג"ץ. וכל עוד השופטים הללו למעשה בוחרים את עצמם, וגם היום זה המצב, זה לא באמת השתנה. כל עוד זה המצב, הם לא מחויבים לציבור הרחב, וכל השתלשלות היועצים המשפטיים וכל מה שבא מאחוריהם הוא תוצאה של כך. אני יכול להמשיך ולפרט, אם יש לי את הזמן. מה אתה אומר, שניכנס לזה? בואו רק קודם כל ניתן קצת יש לנו זמן לדבר. נאוה קורן, שמעניין, נאוה קורן, שום דבר טוב לא יוצא ממפלגות ימין קטנות שלא עוברות את אחוז החסימה. נו, איך נאוה? זה אגב טענה שיש בכל בחירות. בטח. יש מפלגות שגירדו את 4 מנדטים, ובסוף מישהו נדפק מזה, הימין נדפק מזה. זו השאלה בעצם של נאוה קורן. אז הגברת נאוה קורן היקרה צריכה להחליט, האם בחג הזה היא רוצה לצאת מעבדות לחירות, או להישאר משועבדת לפרעה, או לימין שתמיד מבצע את מלאכתו של השמאל, במצרים. יצא לו מזמן ספר, כולנו חוזרים ואומרים את זה. למה תמיד הימין זוכה בבחירות, אבל השמאל ממשיך לשלוט, והימין ממשיך לבצע את המדיניות של השמאל? זאת בדיוק הסיבה. משום שכאשר מישהו מנסה לשנות כיוון, אז באים אנשים ואומרים, היי, הלו, האלטרנטיבה שלך היא נורא נחמדה, אבל אל תצא לדרך, אתה נשאר תמיד שבוי בידיים של הבג"ץ, ובידי מי שלא מוכן להחליף אותו. שאלה שאני לא ראיתי ממי מהגולשים, אבל אני אשאל. היה ונכנסתם לכנסת הבאה. מה זה היה ונכנסתם? השאלה היא בכמה נכנסתם. יש פה גם שאלה, אני כבר רואה ששואלים בכמה תיכנסו וזה, אבל היה ונכנסתם, אתה יודע, בואו אנחנו נשים את הדברים על השולחן, אנחנו אף פעם לא יודעים מה בורא עולם מתכנן לנו. אמת. היה ונכנסתם. היה וראש הממשלה נתניהו ממשיך, ימין ממשיך להחזיק, הוא ימשיך להחזיק, אנחנו יודעים בכל מקרה. לא. אני יודע, אני מאמין. אני מאמין שלא. ישבו איתך בקואליציה, יכניסו אתכם לקואליציה? למה לא? אני שואל. יצטרכו, יכניסו. והנה ירון מלכה ככה זורק לנו את הכדור, מניין הביטחון בכך שזהות הולכת לכיוון של 5 מנדטים, של 15 מנדטים.
זו אמירה ש... אתה יודע, אני התראיינתי אצל יעקב ברדוגו בגלי צה"ל, ופתאום הוא אומר לי, תשמע, וזה, כל עם ישראל שמע את זה בפריים טיים, ביחד עם וילנסקי, שם זה היה, 6 בערב, הוא אומר לי, תשמע, ראיתי 2 סקרים, אצל 2 מפלגות גדולות מאוד, שאתה נמצא במספרים מפתיעים מאוד, דיבר על דו-ספרתי, אני מדבר איתך, בלי שיזמתי את זה, לא סקר שלי, אלא של מפלגות אחרות. מפלגת זהות, בוא נירגע שנייה ונדבר רגע אחד ככה באמת ברוגע על העניין הזה. מפלגת זהות פונה לקהלים מאוד מאוד רחבים בחברה הישראלית. לא רק לימין, תתפלא. יש אלינו נדידה של צעירים ממרץ, תאמין או לא. אפילו ממרץ, אוקיי? בשביל זה אני מוכן. כן, כן, כן. הסקרים שאנחנו עושים מראים ששליש מהבוחרים שלנו בכלל מגיעים ממפלגות כמו לפיד, מפלגת העבודה, והרבה מאוד מהמפלגות החרדיות. זאת אומרת המסר שלנו הוא מאוד רחב, אנחנו מפלגה שבונה את עצמה עם DNA של מפלגת שלטון לעתיד, הולכת להיות לנו לראשונה בישראל פריימריז פתוחים, בקרוב, כל הציבור בישראל יוכל לדעת. זאת אומרת, תתחילו חברים להבין שאת כל הסל הזה של מפלגות התחייה, מפלגות הימין הקטנות, שמנסות איכשהו להיאחז בזנב של הימין ולבוא לתוך איזו חסימה, זה לא הסיפור של זהות. יכולתי להיות עכשיו בכנסת לפי הקונספציות הללו, בכל מיני תרגילים שונים. זה לא מה שאנחנו מתכוונים. לא הגענו לכאן כדי לדבר פוליטיקה. אבל אני נשאל על הדברים הללו. חיים שמריהו שואל אותך, פייגלין, למה אתה לא רץ לעיריית ירושלים? אני ארחיב את זה קצת מעיריית ירושלים מגיעים לליכוד. טוב, אני אמרת האמת. אני לא מנהל. הציעו לי גם לרוץ, תמיד מבקשים ממני לרוץ להנהגת, להיות ראש המועצה בקרני שומרון. אני לא מנהל. אני מנהיג. לא מנהל בתפקידך, ביכולתך? היכולותיי הן לא של מנהל. יכולותיי הן של מנהיג. יש הרבה מאוד מנהלים מצוינים מסביבי, וזה בדיוק מה שחסר היום בישראל. כולם רואים את העצים, מה נעשה עם הגדר? מה נעשה עם הבדואים בנגב? מה נעשה פה, מה נעשה שם? אני רואה את היער. ואני חייב לומר לך שאין שום מפלגה בישראל שמתייחסת לבעיות היסוד, לבעיות העומק ליער, ומשם מתחילה לרדת לפתרונות, ולכן לזהות יש מצע של 312 עמודים, שבאמת נותן תשובות. יצחק גולן שואל אותך, אולי תצטרף לאורלי לוי, וכך שניכם תוכלו להיכנס לכנסת. תשמע, יש לך פה הרבה הצעות היום, אתה יוצא מכאן עם סל של רעיונות, דיברנו על רעיונות, אתה יוצא עם סל. אורלי לוי, כבודה במקום המונח, נמצאת לחלוטין במרחב של הבעיה, לא במרחב של הפתרון. פשוט חד וחלק. חד וחלק. שאלנו קודם על הנושא של השקר הדמוגרפי, אני בכוונה מכנה אותו כך, עסקנו בכך בכתבה במהדורת חדשות 20, ממש לפני שעה קלה. למה, אתה יודע, אנחנו יודעים למה בתקשורת נוהגים לאמץ את זה ולדבר על זה, אבל מאיפה מגיע הקשקוש הזה? בועז, אתה יודע משהו? הם לא רוצים את ירושלים. הם לא רצו את ירושלים ב-48. אתה יודע שירושלים כבר שוחררה ב-48. מה הם רוצים? בוא נשאל מה הם רוצים. הם רוצים ישראליות במקום יהודיות. כמו שאמרתי קודם, אמר את זה רון פונדק. הם לא רצו את ירושלים ב-48, הם לא רצו את ירושלים ב-67, ועכשיו נתניהו הוריד את המגנומטרים, כן, בכניסה להר הבית. למה? כי הם איימו שהם לא ייכנסו להר אם הוא לא יוריד את המגנומטרים. זאת אומרת, הוא חשש שההר יישאר בידינו, בידי היהודים. מצד שני, הם רוצים ויזה, עוד מעט הם יצטרכו לחפש אותה דרך השגרירות. תבין, אני מנסה לתת לך תשובה לא שטחית. זה הרי לא יאומן. הנתונים הם לחלוטין לטובתנו, וישראל מ-67 עושה הכל כדי לנפח את המספרים. זה לא יאומן. ואני אומר לך שהמספרים הם עוד יותר נמוכים ממה שאומר אטינגר, גם לכך יש לי מקורות. והם עוזבים, וכפרים ריקים שלמים כבר ריקים, ואין שום בעיה דמוגרפית, והאישה הישראלית יולדת מכל אישה אחרת יותר מאמא שלה, היא היחידה בעולם שיולדת יותר מאמא שלה, וכמעט יותר מכל אחת אחרת בעולם המערבי ודאי. אז מה קורה פה? הם לא רוצים את חברון, הם לא רוצים את הר הבית, ותן לי את התירוץ הדמוגרפי שאיתו אני יכול להפחיד את העם. אני אחבר שתי שאלות של גולשים שונים, רביד גבאי של צופים שונים, שכותב, תסביר בבקשה את ההבדל בין זהות לשאר מפלגות הימין, ואושר וקנין שואל, פייגלין, הכל סיסמאות, רק אחדות, מפלגת ימין חזקה וגדולה ששמה ליכוד, תועיל לשינוי גם בבג"ץ.
נגעת בנושא של ליכוד, אז בוא ניקח את השאלה של רביד גבאי, תסביר בבקשה את ההבדל בין זהות לשאר מפלגות הימין. אגב, יש כאלה שאומרים שמפלגות האלה שנמצאות הם לא ימין, אז בוא נשאל. מפלגות הימין שאתה מדבר עליהן... שרביד מדבר עליהן. כן, אני עונה לו, לא? כן, כן. אז המפלגות הימין שרביד מדבר עליהן, תמיד היו באותה קואליציה מסרה את סיני למצרים והחריבה את כל ההתיישבות בסיני, מסרה את גוש קטיף והחריבה את גוש קטיף, מסרה כמעט את כל העיר חברון, החריבה לנו את נתיב האבות, מענה נערים על לא עוול בכפם, דבר זוועתי, נורא, בגיבוי מלא. אתה יודע מה, פה במקרה הזה הסיפור של הבית היהודי מרגיז אותי הרבה יותר, כי שרת המשפטים זאת איילת שקד, והשר בנט היה צריך להיות הראשון שנחלץ לעזרתם של הנערים הללו, ועדיין מעונים, ועדיין לא... זאת אומרת, מה ההבדל בינינו? אני אגיד לך מה ההבדל בינינו. אותי מעניינת ארץ ישראל, לא הימין. אותי מעניינים הנערים הללו. אותי מעניינים העקרונות, לא הכותרת. ובעקרונות הללו, הימין תמיד מבצע את מלאכתו של השמאל. אני רוצה שנתחיל לבצע את המדיניות שלנו, את האידיאולוגיה שלנו. ואתה יודע מה? אנחנו גם מנסחים אותה, מה שהימין מעולם לא עשה. אז רבותיי, תפסיקו לנסות למשוך אותי אל גובה הדשא ואל מרחב הבעיה שהוא תמיד הימין. ואני חייב לתת לך פה, אתה יודע מה, כמעט שיש הרבה שאלות שהולכות מהכיוון הזה, אז אני חייב לתת לך דוגמה. בכל זאת מהמקורות. כן, תשתדל רק בקצרה, כי יש לנו המון, אתה לא מבין מה שהולך כאן. לא נצליח. כן, אבל ננסה לתת לפחות לכמה שיותר במה, למרות שכל יום כאן הם מפגשים איתנו. אתה יודע מה, הצופים בנו, בוודאי המסורתיים שבהם מכירים את המושג, לא העכבר גנב, אלא החור גנב. העכבר הוא גונב, הוא אוהב את הגבינה, העכבר זה השמאל. השמאל רוצה למסור את ארץ ישראל, אבל לא העכבר השם. השם מי שפותח לו את הדלת, אתה יודע מי זה? החור. וזה הימין שאף פעם לא מציב באמת אלטרנטיבה לשמאל. זאת אומרת, מי שהשם באמת זה הימין, ושים לב שתמיד זה הימין שבסופו של דבר מחריב והורס ומבצע את המדיניות של השמאל. אתם רוצים להמשיך להצביע לחור? תצביעו ליכוד, תצביעו בנט, תצביעו ימין, אין שום בעיה. אתם רוצים לסתום את החור, יש לכם זהות. אני אציג את השאלה של נתן כהן, למרות שענית, אבל אני אולי אחדד אותה קצת יותר. נתן כהן שואל אותך, האם אתה מתכוון להתמודד שוב על ראשות הליכוד? אנחנו מבינים. כנראה האיש לא מבין שאני כבר, ברוך השם הליכוד מאחורינו. מאחוריך. אבל באמת אני רוצה לומר לך שבזהות ישנו ה-DNA, זה לא דבר שהולך לקרות כנראה במכה אחת. נתניהו ימשיך להיות ראש ממשלה? ישנו ה-DNA של מפלגת שלטון. הערכה שלי? כן, מעניין אותי. הערכה שלי שלא. שלא. למה? הערכה של משה פייגלין, ראש הממשלה בנימין נתניהו, לא ימשיך. אתה מדבר בגלל חקירות או בגלל... אני מרגיש שהפיק שלו חלף. לפני, במשבר האחרון, מכאן רק למטה. אז אתה לא מאמינים בסקרים? תשמע, גם טראמפ לא האמין, גם מקרון לא האמין. בכלל, סקרים היום, אתה יודע, לא מצליחים. מאיר מזרחי כותב לך, פייגלין מותר לטעות, אך אסור לחזור על הטעות של התחייה שהפילה את שמיר. טוב, עוד פעם, הנושא הזה של... אנחנו חוזרים, אבל תראה, זה מה שמעניין את האנשים. מירי אשדר כותבת, צריך ליצור ליכוד חדש, עוצמה יהודית, יחד וזהות. תראה, אנחנו חוזרים על שאלות דומות, אבל אתה רואה את התחושה בציבור. אתה יודע. זה לא אחד, זה לא שניים. אתה יודע, הציבור מתקשה להבין שמה שזהות עושה, זה דבר חדש לחלוטין. אנחנו באמת פונים אל כל הציבור בישראל. אנחנו באמת מקבלים קולות מהמרכז, ואפילו מחלקים מהשמאל, תוך כדי האמירה הכי אידיאולוגית וימנית שיש. אז מה מצפים ממני עכשיו השואלים הללו? שאני אצמצם את עצמי למקום שבו באמת אין שום סיכוי לייצר אלטרנטיבה? תבינו שאנחנו מייצרים פה משהו חדש, אמיתי, שמוציא את הימין מהמרחב הכפו, שכל הזמן נסוג אחורנית, למרות שהוא בשלטון, אל יכולת לרוץ קדימה אתה שאלו מה הפתרון בעזה, אתה יודע מה הפתרון בעזה, וזה אף ראש מפלגה לא יגיד לכם. הפתרון בעזה הוא לחזור למצב של טרום אוסלו, ריבונות ישראלית בעזה, והיחיד בכנסת שאמר את זה במהלך צוק איתן הייתי אני. אבל שני יודעים שזה לא יקרה. בוודאי שזה יקרה. פחדנים. זה לא יקרה אם החבר'ה כאן, זה לא יקרה אם החבר'ה כאן לא יפתחו את הראש ויגידו, חבר'ה, חייבים להפסיק לפחד, אי אפשר להמשיך להיות שבויים של הימין, לא של השמאל, ולייצר אלטרנטיבה אמיתית. אישית, אני חושב שעל כל רקטה אחת, לא על כל רקטה אחת היה צריך לחזור ולהחזיר לנו את גוש קטיף, ולחזור ולחיות שם, גם היינו מצמצמים את המרחב, וגם מסבירים להם שאיתנו לא מתעסקים.
כן, אבל אני מסכים איתך, אבל אתה לא רץ לכנסת, אני כן. זה לא יקרה, אני גם לא ארוץ. אנחנו טוב לנו בערוץ 20, ערוץ, אתה יודע. לא ערוץ, כי טוב לי בערוץ. מה תעשה עם הפקידות שחותרת תחת המדינה, בשם המדינה? כאן צריך אומץ. שאלה יפה של רפאל. לחלוטין, זה מה שנקרא שומרי הסף, כן? כאן צריך אומץ של מנהיגים. אומץ של מנהיגים. הרי מה קורה כרגע? המנהיגות הקיימת, בוא נקרא לילד, לאדם בשמו, ראש הממשלה, כן? משחק לשני הכיוונים. לימין הוא אומר, הערבים נוהרים לקלפיות, לפקידות ולבג"ץ הוא אומר, אל תטלטלו אותי יותר מדי חזק, כי אני בעצם פועל למענכם. נתניהו עוצר שוב ושוב כל יוזמה להגביל את כוחו של הבג"ץ. בואו נבין את זה. אוקיי, הדיבור הזה לשני הכיוונים הוא זה שחוסם את הפקידים. אגב, אני לא מחמיא לך, אבל יש לך כאן הרבה מחמאות, אתה גם מקבל, למשל, כותב לנו תאו, אני לא יודע מהיכן הוא בעולם, שהוא זוכר, הוא כותב לנו באנגלית, אני זוכר אותך משנות ה-90, הלב שלו בימין, במקום הנכון, כך הוא כותב לנו. למה בג"ץ מפר החלטות של המדינה? ניסים לוי שואל אותך. תשמע, הבג"ץ חושבים שהם מעל המדינה, מעל החוק, מעל הכל. איך פותרים את זה? בוא נדבר על הפתרון, כי מה בג"ץ עושה אנחנו יודעים. מה הפתרון? הפתרון הוא רק דבר אחד, שהריבון האמיתי יבוא אומר, העם יהיה זה שבוחר את הבג"ץ. המצע של זהות... אבל אנחנו מדברים על עכשיו, אני אתן לך דוגמה. בוא נאמר, והיית בממשלה הזאת הנוכחית. כן. והיית, כמו כולם, שותף לגירוש, זה גירוש עמונה. מה היית עושה? אני לא הייתי בממשלה הזו, אם גרשים. זאת אומרת, היית עוזב. על עמונה? ודאי שלא. זאת אומרת, ודאי שלא הייתי בממשלה, ודאי שהייתי עוזב. נכון. אבל מה הפתרון? מה יכלו לעשות? היו עוזבים, היו מפרקים את הממשלה? אז אתה מצפה גם שהבית היהודי היה עוזב? אני אספר לך סיפור, ואני חייב לספר את הסיפור. אגב, אני מסכים איתך, כי גם אני כסות דבר. לא יעלה על הדעת. אבל מה הפתרון? תפרק את הממשלה ומה הממשלה הבאה? הבג"ץ מכריע. אז איזה יופי. אבל יש פסק דין חלוט. בוא נדבר על מציאות. יש פסק דין חלוט. חלוט, אין מה לעשות. יש גם פסקי... אתה יכול לעמוד על הראש, זה לא יעזור. אפשר לפרק, הממשלה הבאה שתקום, תפרק. בועז, תסלח לי, שטיפת מוח, וגם אתה נפלת עכשיו בזה. אוקיי? יש פסקי דין חלוטין כלפי אין ספור התיישבויות בלתי חוקיות בדואיות בנגב, ששם משום מה, אז תעביר, תודיע לבג"ץ, פסק דין חלוט, אין בעיה. אני מתחיל מכל פסקי הדין החלוטין כלפי הערבים. אז אני אגיד לך מה הפתרון. אני אומר לך מה הפתרון, ושמעתי אותו, ויש לי אותו בכתוב בכל מיני תגובות. רק כשרוצים משתמשים בו, וכשהם לא רוצים לא משתמשים בו. לפעמים על פסקי בג"ץ, כמו שיש בנושאים של בתים בלתי חוקיים של ערבים בכמויות, השתלטות על המדינה, כל מה שקורה כאן, הם תמיד זורקים לנו את המשפט המנצח. יש עניין ביטחוני, אי אפשר עכשיו, עמונה זה עניין ביטחוני. שרשרת של יישובים יהודים בארץ ישראל, זה עניין ביטחוני, ואגב... גם בן אוליאל אמרו שחייבים לענות אותו כי יש פצצה מתקתקת. פתאום נגמרה הפצצה מתקתקת, ומסתבר שלא הייתה שום פצצה ולא מתקתקת. של זינר כותב באותו, אולי באותו עניין ככה, מה עם יישוב יהודים ביישובים ערבים? זכותם של יהודים להתיישב בכל מקום. אבל אני רוצה לומר לך, בועז, כשאני נכנסתי לכנסת, אחרי זמן קצר, הודיע נתניהו שבכוונתו לשחרר 2,000 מחבלים ב4 פעימות. אני לא יודע אם אתה זוכר את הסיפור הזה, אוקיי? אני שמעתי את הדבר הזה, שומו שמיים, איך אפשר לעלות על הדעת דבר כזה? והודעתי שאני אצביע נגד התקציב אם הדבר הזה יקרה. לא אכפת לי אם שאת הימין, לא משת הימין. אתה הולך לשחרר אל תוך מדינת ישראל 2,000 מחבלים? הרי זה מוות ודאי של אזרחים רבים. מה הולך כאן? ניסיתי לגרום לאגף הכי ימני בבית היהודי להצביע איתי, לאיים את אותו איום. אמרה לי, אני לא אשכח את זה, אמרה לי, שרה בממשלה, לא אומר את שמה, אם אתה תצליח להביא עוד 2, הוא לא ישחרר אף מחבל. כן. אוקיי? שרה מהליכוד. בסופו של דבר הצבעתי לבד נגד התקציב, כחבר קואליציה. 1,500 מחבלים שוחררו וכבר רצחו. שים לב. אז אני אומר לך שיש קווים אדומים, רק צריך מישהו שמחובר לאיזושהי מדיניות. שאלה על מסך הטלוויזיה, יואב דנינו שואל כאן בערוץ 20, קראתי שאתה בעד רבנות רפורמית. האם זה נכון? תשמע. אני כבר אוהב את החלק. אני חייב לומר לך שככל הנראה יש לנו... מאיכן זה יוצא? אני אגיד לך, זה בדיוק מה שעמדתי להגיד. יש מי שמודאג מצמיחתה של זהות ומפיץ שמועות כאלה, ואני רואה אותם ברשת, לא אומר יותר מזה. אז בוא נשאל אולי אחרת, מה דעתך על הרבנות, על הרפורמים? אתה יודע משהו? כל הנושא שקורה, אני קראתי כבר דברים, או שמעתי ציטוטים שלך, בנושא מתווה הכותל אולי, או דברים כאלה, אבל אני רוצה לשאול בכללית. אנחנו שומעים פתאום
שמענו בכלי תקשורת שונים, יהדות ארצות הברית, וכשאנחנו משוחחים איתם אתה שומע בכלל דברים אחרים, מה זה יהדות ארצות הברית? איזה שני רבנים רפורמים שבעצם מצטטים אותם. הרי מה קורה? רוב הציבור בישראל הוא ציבור מסורתי וציבור דתי, יש מיעוט קטן שהוא אנטי, נקרא לזה. אז ממה אנחנו מפחד? מה אנחנו צריכים חקיקה דתית? החקיקה משמשת בעיקר נגד הדתיים, רק הדתיים לא מבינים את זה. ברגע שנפתח את המרחב, אוקיי? וניתן לקהילות, לעיריות, להחליט... אני אשאל אותך שאלה. אם נשאל את הקהילה שבקרבה עומד לצעוד מצעד גאווה, אוקיי? האם היא מוכנה או לא? כמה מתוך 100 קהילות בישראל, אחת בבת ים, אחת בתל אביב, אחת בירושלים, אחת בחיפה, לא יודע מה, מתוך 100 קהילות אקראיות בישראל, כמה יגידו אין בעיה? נו. לדעתי, 5. עכשיו לא ירצו את זה. מה השורה התחתונה? השורה התחתונה היא שיש הרבה יותר כפייה חילונית בישראל מכפייה דתית. אין כפייה דתית לדעתי. אנחנו מדינה יהודית. עדיין... תשמע, אתה יודע, אני אתן לך... יש כפייה, לדעתי, יש מעט מאוד, בנישואים וגירושים, קצת אולי בכשרות. יש טיפה. כן, אבל שאתה יורד ברזולוציה ואתה שואל את רוב העם, אתה רואה... תשמע, בכל חברה יש יוצאים מן הכלל, אבל אנחנו חיים במדינה יהודית. בוא, אז מה שאני אומר לך... לא צריך לפחד מההלכה, היא לא איזה משהו שהוא... אני האחרון שלא מסכים איתך, אני רק אומר שהחקיקה, יכולת הכפייה של המדינה, משמשת היום בעיקר את השמאל, ואת מצעד פירוק הזהויות והמהויות, בוודאי שלא את הימין ואת הדתיים. אז בואו נשים את החקיקה בצד וניתן לעם להחליט. שלמה שואל אותך, מה המדיניות שלך לגבי עובדים זרים? אני אולי ארחיב את השאלה לגבי מסתננים. נו טוב, אני מצאתי את עצמי בבדידות מזהירה בהפגנת הנגד להפגנת השמאל, שהייתה לפני שבועיים במוצאי שבת שם בתל אביב. בוא נגיד הפגנת המסתננים עם השמאל. כן, הם צריכים לחזור לארצותיהם ובמהירות. מישהו שואל אותך איפה הכסף של השוטרים, 7 שנים, אתה יודע, יש מאבק השוטרים. כן. משהו שחשבת עליו קצת? כן. יכול לתת גם להם, תשמע, זהות אומרת שמפקד המשטרה המקומי במקום מגוריך צריך להיבחר על ידיך בבחירות, כמו בארצות הברית, ואז הוא עובד אצלך ולא אצל התקשורת. שים לב לשאלה של יהודה, האם לפחות אתה מדבר עם בנט? מה הקשר שלך? הקשר, עזוב מדבר, הקשר. אין בינינו איזה חברות מופלאה או משהו כזה, אף פעם לא הייתה. איזה משהו של שיתוף פעולה שאפשר לעשות, או חשבת, לקחת את זה, אתה מדבר איתי על 15 מנדטים, הלו. אתה בסקרים, כאילו... צריך שכולם יראו... אני אגב לא מאמין בסקרים. צריך שכולם יראו... צריך שהמרשרשים יהיו בכיס לפני שמתחילים לעשות מסחר, אבל השיתוף הפעולה, אם צריך להיות, יהיה גם איתו ועם כל... אדריאנה שואלת ויזואלית, מדוע אתם יושבים קרוב? אני נוח לי מאוד, נוח לי, כיף. עם ישראל צריך להיות קרוב, ביחד כל הזמן, כוחנו באחדותנו. כל היתר זה שטויות, אל תאמינו, הכי כיף לצפות בערוץ 20, אביגל פרידמן. כל הזמן כותבים, אז אני חייב גם לומר את זה. יצחק כהן כותב, הליכוד 50 מנדטים. בטח. 50 מנדטים? 40 מנדטים? 30 הערכות? שמע, אתה יודע, זה כמו מניות. מה שעולה חייב לרדת, מה שיורד עולה. הליכוד הוא לא 50 מנדטים והוא לא 40 מנדטים. הייתי בליכוד, אני מאוד מכבד את חברי הליכוד, וגם חלק מנציגיו, אבל חברים, הליכוד הוא לא התשובה. פרסומות בטלוויזיה, אז מה שאלה האחרונה ובקצרה, אייל בר כוכבא שואל, מה דעתך על ההסתדרות או לפחות על הגבלת כוחה? ויש פה ענייני שמאל. בוודאי, ההסתדרות היא רעה חולה, היא תמיד הייתה, והיא עודנה. מדינת ישראל סובלת מריכוזיות, מפרוטקציוניזם נורא, ממקורביזם נורא שתוקע את הכלכלה, וההסתדרות היא לחלוטין חלק מהבעיה הזו. טוב, חברים יקרים, אני מאוד רוצה להודות לך, זה עבר כל כך מהר, אתה יודע, אתה מדבר פה, אנחנו לא קראנו כלום. לא ראיתי שזה התחיל בכלל. פשוט מדהים, אני רוצה מאוד להודות לך. תודה לך, ושוב, תשמע, על הכיף. לפחות שהמסרים של זהות, אם זהות לא תצליח להיכנס, לפחות שהמסרים יחדרו, אנחנו עוד ניפגש כאן מן הסתם עוד. יהיה בסדר. כמה וכמה פעמים.